ארבע מעשר. ארבע מכל עשר חברות שקיימות היום לא היו קיימות עוד עשר שנים. אני רוצה לקחת אתכם בעשר דקות הקרובות למסע אל העידן הדיגיטלי ולהציג בפניכם את החלק של סיסקו במסע הזה. ג'ון צ'מברס, המנכ"ל האגדי שלנו, טבע לפני 20 שנה את הביטוי ואת החזון של סיסקו לשנות את הדרך שבה אנחנו חיים, עובדים, לומדים ונהנים. החזון הרלוונטי לפני 20 שנה, החזון הזה רלוונטי היום יותר מתמיד. אנחנו פותרים את הבעיות הטכנולוגיות המורכבות ביותר של לקוחותינו על ידי פתרונות טכנולוגיים. כשאנחנו מדברים על המסע לעולם הדיגיטלי, בואו נתחיל ונראה איפה התחלנו, איפה התחילה הטכנולוגיה. כולנו מכירים את המהפכה התעשייתית, מנועי הקיטור הראשונים, בתי הדפוס, והגענו לעידן המידע. עידן המידע, 1990 עד 2010. חברות שהשכילו לנצל ולמנף את עידן המידע, אלה החברות שמובילות היום. חברות כמו גוגל, חברות כמו פייסבוק, האינטרנט קם בתקופה הזו. המדינות שהשכילו לנצל את עידן המידע, זה המדינות היום שמובילות ואולי חלק מכלכלת ארצות הברית ביניהן. כשאנחנו עוברים מעידן המידע לעידן הדיגיטל, זה לא מעבר של מותרות, זה לא אופציה. כמו שחברות שלא עברו לעידן המידע נעלמו, וכולנו זוכרים את הסיפור של קודק, שנשארה בעולם הפילים ולא עברה אל הדיגיטל ונעלמה, ככה ארבע מעשר. ארבע מעשר החברות שלא יעברו לעידן הדיגיטלי לא יהיו פה עוד עשור. כשאנחנו מסתכלים על עידן המידע ואיפה אנחנו נמצאים היום על ציר הזמן, למעשה אנחנו מחלקים את זה לארבע תקופות. התקופה הראשונה, כולנו זוכרים, ראשית שנות ה-90, קונקטיביטי בסיסי. כולנו זוכרים את האימייל הראשון ששלחנו, חיפוש בסיסי במנועי החיפוש, חברות כמו גוגל, חברות כמו יאו, חברות כמו הוטמייל קמו. הגל השני היה כלכלת האינטרנט. שינינו את הדרך שבה אנחנו כקהל קונים, צורכים, משווים מחירים. כשאנחנו מדברים על כלכלת האינטרנט, יצרנו שרשרת אספקה דיגיטלית, יצרנו מסחר אלקטרוני, שינינו את הדרך שחברות מתקשרים עם לקוחות, עם עובדים, עם ספקים. חברות כמו אמזון, חברות כמו אי-ביי, חברות של תשלומים כמו פייפל קמו בעידן הזה. ואז אנחנו מגיעים לעידן השלישי, שבו אנחנו נמצאים היום. שינוי מוחלט באורח החיים. אני רואה את כמות הסמארטפונים שיש פה, ואנשים שמשתפים בפייסבוק, באינסטגרם, כולנו משתמשים בוואטסאפ, זה שינוי באורח החיים. לפני שבועיים חזרתי מחופשת סקי עם המשפחה, הילדים גולשים בסקי ותוך כדי מצלמים ומעלים ומשתפים עם חברים. זה שינוי מוחלט ממה שהכרנו קודם. אבל פה רק מתחילה המהפכה. המהפכה האמיתית מתחילה כאשר אנחנו עוברים מחיבור בין אנשים לחיבור של דברים. בתעשייה אנחנו קוראים לזה IoT, Internet of Everything. מחברים בתים, מחברים מכוניות, מחברים את התרמוסטט בבית, מחברים את קוצב הלב ואת השעון החכם. איפה זה שם אותנו? כשאנחנו מדברים על זה שהמידע נמצא בכל מקום, ואנחנו צופים שבשנת 2020 יהיו לנו 50 מיליארד דברים מחוברים, בעוד שמחקרים מראים שבשנת 2030 יהיו 500 מיליארד דברים מחוברים, המידע כבר לא נמצא רק במרכזי הנתונים. המידע נמצא בקצוות, המידע נמצא בסנסורים, המידע נמצא בעיר החכמה, בבית החכם וברובוט במפעל. כיום יש לנו 4.4 זטה בייט של מידע. בשנת 2020 יעמוד על 44 זטה בייט. בשנת 2014 לבדה ייצרנו יותר מידע בעולם מאשר יוצר 5,000 שנה קודם לכן. מה אנחנו עושים עם כל המידע הזה? אני חושב שזה הנתון המעניין ביותר. רק 1% מהמידע שמיוצר היום בעולם משתמשים בו חברות לתועלות עסקיות. כלי אנליטיקה ובדיקה מה קונים הצרכנים ואיך אפשר לשנות את המודלים העסקיים משתמשים רק ב1% מהמידע. פה גם מגיעה החשיבות הגדולה של הרשת, כאשר רשת התקשורת הוא המקום הראשון שבו אותם 50 מיליארד סנסורים נפגשים לראשונה. ואם נדע להגן על הרשת, ואם נדע לנתח את מה שעובר בה, נוכל באמת לייצר ערך מסחרי לחברות. אנחנו רואים שהדיגיטל משנה את המודלים העסקיים.
יש הרבה מאוד דוגמאות. בחרתי להציג את חברת UPS, חברת המשלוחים הגדולה בעולם, כולנו מכירים. חברת UPS סבלה מבעיה של חוסר סביעות רצון לקוחות. מתקשר המוקדן ואומר ללקוח, תמתין בבקשה בבית, מהשעה 8 בבוקר ועד 6 בערב והחבילה תגיע אליך. שימוש באמצעים דיגיטליים, שימוש באמצעים של RFID, שימוש באמצעים של ענן תקשורת, שימוש באמצעים של אנליטיקה, אפשרו לצמצם את הזמן הזה לשעתיים בלבד. התועלות העסקיות המיידיות, שיפור סביעות רצון לקוח שימתין בבית שעתיים במקום יום עבודה, חיסכון של 60 מיליון ליטרים של דלק משיפור שרשרת האספקה. לדיגיטל שמשנה מודלים עסקיים יש הרבה מאוד דוגמאות. דוגמה שאני אוהב, אני מאוד אוהב את סטארבקס, וסטארבקס גילתה שגם לה יש בעיה, סביעות רצון לקוחות הולכת ויורדת כתוצאה מזה שזמן ההמתנה, ברגע שנכנסת לבית הקפה ועד שקיבלת קפה חם ליד היה בין 8-12 דקות. מינוף הטכנולוגיה, קישור הקופה הרושמת למערכת אנליטית, לסמארטפון של המשתמש, אתה מזמין היום את כוס הקפה בדרכך לסטארבקס מהסאבווי, אתה מגיע לסטארבקס, הקפה ממתין לך חם עם השם שלך עליו. התועלת המיידית, שיפור בסביעות רצון לקוחות, התועלת העסקית, סטארבקס מוכרת פי 3 כוסות קפה. אנחנו מדברים על 3 סוגי חברות. חברה ראשונה שמשתמשת בטכנולוגיה כטכנולוגיה שמאפשרת, היא מאפשרת את המודל העסקי הקיים. חברה שנייה שמשתמשת בטכנולוגיה כמבדלת ויוצרת יתרון תחרותי. אבל החברה השלישית, היא המעניינת מכולם, משתמשת בטכנולוגיה להגדיר מחדש את הדרך שבה אנחנו מתקשרים עם העובדים, עם הספקים, עם הלקוחות. ראיתי את גט טקסי יושבת פה מקודם בקהל, כדוגמה לחברה שממנפת את הטכנולוגיה, ובאמצעותה אנחנו משנים את הדרך שאנחנו מתקשרים עם מוצר בסיסי כמו שירותי מוניות. כשאנחנו מדברים על ערך עסקי, ודיברנו על 4 מ-10, אותם 60% מהחברות שישכילו לעשות את המעבר לדיגיטל, ייהנו מצמיחה. ייהנו מעלייה מעורכת, וזה מחקר של ה-MIT, של כ-10% במחזור המכירות, 26% ברווחיות ו-12% בשווי השוק. אבל פה אנחנו לא עוצרים. כי התועלת מהמעבר לדיגיטל רלוונטי לכל ואחד ואחד שיושב פה בקהל. היא תועלת עסקית לחברות, היא תועלת לעסקים, היא תועלת לערים והיא תועלת למדינות. אנחנו מדברים על הסטארט-אפ ניישן שאנחנו נמצאים בו, אבל למעשה היא זו בועה. בועה מתל אביב לנתניה של בועת ההייטק. אם נשכיל באמצעות הדיגיטל למנף את הבועה הזאת וליצור עשרות בועות של מצוינות במרכז ובפריפריה ובכל שכבות האוכלוסייה, ישראל תהנה מפרוספריטי כלכלי באמצעות הדיגיטל. בסיסקו בנינו תוכנית עבודה. השעון לא מדויק, אני מיד מסיים. בנינו תוכנית עבודה שמאפשרת האצה כלכלית באמצעות דיגיטיזציה של מדינות. אנחנו עובדים עם אנגליה, אנחנו עובדים עם צרפת, עובדים עם איטליה, עובדים עם הודו, נשמח לעבוד גם עם ישראל. כיצד אתה רותם טכנולוגיה לצמצום פערים חברתיים, לשיפור מערכת החינוך, לשיפור מערכת הבריאות, שינוי מודל התחבורה וכמובן הגנה בסייבר. אנחנו נמצאים היום נמצאים במצב שבו החזק לא מנצח את החלש, אלא המהיר מנצח את האיטי. דיברנו על עסקים, דיברנו על מדינות, ואז אנחנו מגיעים לערים. מר ישראל זינגר, ראש עיריית רמת גן, יעלה אחריי, ואני יודע שיש לו חזון מדהים לעיר רמת גן. סיסקו מפתחת מודל עבודה עם ערים מובילות בעולם, שבו באמצעות פלטפורמה דיגיטלית אנחנו מאפשרים פתרונות לצרכים הבוערים ביותר שיש היום לערים. תהליך האורבניזציה המהיר גורם לצפיפות אוכלוסין, גורם לאתגרים של תחבורה, אתגרים של חינוך, איך אתה מנגיש את השירות הדיגיטלי לתושב? ולמעשה על ידי טכנולוגיה דיגיטלית שמאפשרת פלטפורמה, ענן תקשורתי, אתה נותן פתרונות של תאורה חכמה, אתה נותן פתרונות של תחבורה, אתה נותן פס רחב לבית הספר וכיסוי של וי-פיי בכיתות, אתה נותן אפליקציה לימודית מאפשרת ללימוד מקרוב וללימוד מרחוק באמצעות וידאו. סלייד סיום, שהפעמון לא יתלצל לי שוב, דיברנו על החזון, ודיברנו על החזון של סיסקו לשנות את האופן שאנחנו חיים, עובדים, משחקים ולומדים, ולמעשה ראינו שהמעבר לדיגיטל יש ביכולתו לשנות את הדרך שאנחנו כאוכלוסייה, כעסקים,
כערים וכמדינות משנים את הדרך שבה אנחנו פועלים. החשוב ביותר בעיניים שלי זה החינוך הטכנולוגי. ואנחנו צריכים להשקיע בחינוך הטכנולוגי ולאפשר כלים פדגוגיים שמתאימים למאה ה-21 על מנת לאפשר את המעבר לעידן הדיגיטל. רק אותם ערים, רק אותם מדינות, רק אותם עסקים שיעשו את המעבר לעולם הדיגיטלי ימשיכו להוביל 20 שנה קדימה. תודה רבה.